שלום לכולם, כאן יוגב מ-Y Sport, פיטנס סטודיו. והיום אני אדבר על תרגיל שאני מאוד אוהב להשתמש איתו, זה הסמוך קום. סמוך קום הוא תרגיל שחלקם קוראים לו ברפיס, אוקיי, באנגלית, אנחנו בישראל, הוא נקרא לו סמוך קום. אז ענייננו, סמוך קום זה תרגיל שנועד לחבר בין שלושה תרגילים, סקוואט, צמיחה וקפיצה, אוקיי? זה מין איזשהו קומפלקס של תרגילים שחיברו אותם ביחד. לכן זה מאוד מאוד חשוב לא לשכוח את שלושת התרגילים בעצמם. אז איך אנחנו עושים את זה? אני אדגים. קודם כל אני אדגים את הטעויות הנפוצות. או... טעויות, אוקיי? לא שומרים על שום דבר. שום תרגיל בסיסי. אז התרגיל צריך לראות בצורה הזאת. אוקיי, אנחנו מתחילים סקווט, כמובן בפיסור, שנוכל לעשות סקווט כמו שצריך. אוקיי, אני יושב סקווט, מניח את הידיים, זוגות את הרגליים במצב צמיחה. החלטתי להשתמש בשכיבת צמיחה, כן, לא, לא משנה. ואחרי זה, מה שאנחנו עושים, אנחנו קופצים ומנתקים רגליים וחוזרים שוב פעם לסקווט, ופה מנתקים, אוקיי? ככה צריך לעשות את התרגיל הזה. חשוב מאוד לשמור על שלושה התרגילים הבסיסיים. אם אנחנו לא יודעים לעשות את התרגילים הבסיסיים, אז נתחיל עם התרגילים הבסיסיים. אבל סמוך קום, מאוד מאוד חשוב לשמור על הדברים האלה. אם אנחנו עושים את הסמוך קום בצורה הזאת, ומכניסים רגליים, ועושים כל מיני פיסוקים כאלה, ואז קופצים איתם, והרגליים לא נמצאות במצב נכון, יש הרבה עומס על הברכיים, יש כל מיני עומסים שאנחנו לא רוצים להשתמש, לצורך העניין בן אדם מבוגר. הוא מתכופף, הוא עושה סמוך קום, וקופץ בצורה הזאת, יכול לעשות לו בלגן בראש. לכן, תמיד הראש פונה קדימה, גוף זקוף, צמיחה ישר ונעול. רוצים להשתמש בשכיבת צמיחה? כן. חוזרים למצב קפיצה, ואז אפשר לקפוץ לגובה, לא חייב. אני אתן כמה וריאציות של דברים מעניינים שאפשר לעשות למי שרוצה, ואני אדגים עכשיו. אפשר לשבת, מה שאנחנו בדרך כלל רואים, שופכים את הידיים, שכיבת צמיחה, שוב פעם, מנתקים את כל הגוף מהרצפה וקופצים. אוקיי, אפשר לקפוץ גם לגובה. יש עוד וריאציה מאוד מאוד נחמדה, בדרך כלל אפשר להשתמש עם זה לכל מיני אנשים שעושים MMA, אוקיי? ומוכנים לקימה. אוקיי, צד שני, וקמים, במצב של חזרה למידת קרב, במידה ואתה על הבטן. לא קשור לאמנות לחימה, אפשר לעשות דבר כזה. אחד, שתיים, וכן הלאה. מי שרוצה להיות ממש דאוונר, אחד, שתיים, יהודים. עוד יותר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. כל מי שאוהב לעשות דאווינים. הבנתם את העיקרון, חשוב לשמור על הבסיס. תשמרו על הבסיס, תוכלו לשלם את כל מיני דברים מגניבים. וזהו, מקווה שנהנתם. חשוב לשמור על שלושת הכללים. לשמור על סקווט, צמיחה, רפיצה כמו שצריך. חזרה מאוד מאוד חשובה. אני אסביר משהו לגבי החזרה. ירדתי מפה. אני לא רוצה להכניס את הרגליים בפנים. מה שזה עושה, זה שוב פה מכניס את הגוף למצב שאנחנו לא רוצים להיות בו. אנחנו רוצים תמיד לחזור למצב של סקווט. אז אל תפתחו ידיים רחב, כי אז הרגליים יסרו לכם. או שהידיים יסרו לרגליים. מפה, אני חוזר לפה. בתחילה, אתם יכולים לתרגל את הנושא הזה. אחר כך לשלב את כל התרגיל. אחלה. מקווה שנהנתם. ביי.